חברת הכנסת שלי יחימוביץ מצטרפת אלינו, שלום לך. שלום אורית. תגובה ראשונה שלך. אני חושבת שזה פסק גזר דין ובצידו הכרעת דין מאוד מאוד חשובים לציבוריות הישראלית. סימן, תמרור אזהרה מאוד מאוד ברור למושחתים בדרג גבוה במיוחד, שעורכי הדין העיקרים שלהם, היחצנים העיקרים שלהם, מעמדם, השליטה שלהם במוקדי כוח לא יועילו להם בבואם לפני שלטון החוק. זה מסר שהוא חשוב גם למושחתים עצמם, אבל גם לציבור, כי יש כאן מסר של שוויון בפני החוק. למרות שיש רבים שסבורים, ואנחנו ככה שומעים גם את העמדות השונות והמנוגדות, שנעשה לאולמרט עוול בתיק הזה, שאולי השופט דוד רוזן היה להוט מדי, חריף מדי, בכל הנוגע להכרעת הדין של אולמרט. אני מזכירה לך את הקונטקסט, כל כך הרבה כתבי אישום, כל כך הרבה חקירות, הוא יצא באור שיניו מחקירות וגם מאישומים החל משנת 85 ואילך. יש לנו דוחות מבקר המדינה, זה אדם מאוד מושחת שתייתע במערכת, שכל מי שניסה לנקות את האורוות או סתם לעשות את תפקידו הפך להיות נרדף על ידי אולמרט ומקורביו. זה הקונטקסט, ואני רוצה להגיד לך שגם כשאולמרט זוכה בדין, אגב הוא כבר הורשע בעבר, גם כשהוא זוכה בדין, גם כשהוחלט לא להגיש כתב אישום, אף פעם לא ביקרתי את בתי המשפט, ואני סומכת על בתי המשפט בישראל, סומכת על הפרקליטות, סומכת על המשטרה. זה לא שהם לא טועים לפעמים, זה לא שאין להם מוקדי חולשה, וכאן היום באמת יש סוג של העצמה של המוסדות האלה שהם נורא נורא חשובים לדמוקרטיה ולמדינה. אנחנו ראינו מה קרה לאנשים שבמהלך השנים, עוד לפני שזה היה אופנתי, כשאולמרט נחשב הלהיט הפוליטי הכי גדול, ניסו לעשות את שלהם, כמו ירון זליכה, הממונה על השכר, כמו מיכל לינדנשטאוס, שהיה מבקר המדינה, ופשוט רדפו אותו בלי בושה, כמו אנשי פרקליטות, כמו פרקליט המדינה. ואני חושבת שנעשה איתם, עם האנשים האלה שעשו, בטח בטקט הזה, עבודה מקצועית, נטולת מורה, מגיע לנו להודות להם ולחזק אותם. וכל אלה הם מוצאים בעצמם מעיינות של חמלה, קודם כל חברים שלו אני מבינה, אבל אני לא רואה את החמלה הזאת כשמורשעים בדין אנשים רגילים. כל כך הרבה אנשים מורשעים מדי יום, עומדים למשפט, לפעמים אין להם כסף לעורך דין, הם לא מתביישים. כי הנפילה פה מאיגרא רמא לבירא עמיקתא היא כל כך דרמטית. אני חושבת שגם פועל בניין, מורה, אני יודעת, איש הייטק בדרגת הביניים, כשהם עומדים להליכים משפטיים ובאים לבית משפט, גם הילדים שלהם מרגישים השפלה ובושה. זה נורא, הלב באמת יוצא אל הקרובים, אל המורשע שידם לא הייתה במעל, אבל להקל, את יודעת, גסות לב כזאת בסבל יומיומי של אנשים שהרבה פעמים מגיעים להרכאות בלי פרוטה בכיס והם חסרי אונים מול מערכת המשפט, ואת כל המעיינות של ההזדהות והזעם הקדוש להפנות להרשעה של אדם שבאמת היו לו כל הכלים לעשות את כל המניפולציות על המערכת, לשאוב ממנה כסף, להתעשר, אחרת אני לא יודעת את הסיבות להתעשרות שלו, להיות במקום הכי הכי חשוב בהנהגת המדינה. ואחד הדברים שאומר השופט רוזן, שהוא מאוד חשוב, זה אני לא זוכרת איך הוא קורא למשפט, אבל הלכלוך לא נשאר בדלת העמות של המושחת רם הדרג. הוא מזהם את כל המערכת, את האנשים שעובדים אצלו, את האנשים שנתונים למרותו, ואת המערכת כולה, ונעשה צדק היום בישראל. אז זהו, בהקשר הזה הוא קובע קביעות שהן קביעות נורמטיביות, שהן מעבר להליך המשפטי ולמה שנקרא דיני הראיות. אחרי כל הדברים האלה שאומר דוד רוזן, הרי אולמרט יפנה לבית המשפט העליון, ונדמה לי שירון אברהם כבר רמז לכך שמאוד יכול להיות שמצבו יחמור יותר אפילו בעליון. מה הערכה שלך? קודם כל, יותר חמור מזה, תתפלא. לא, שש שנים. תתפלא, זה קרה לבן עזרי. זה קרה לבן עזרי. שהמחוזי גזר עליו שנה ושמונה חודשים. בדיוק, וזה הגיע לכדי 4 שנים בסופו של דבר. כן, שלשול אותו עונס, אבל אני, את יודעת, מדברים על זה, אי אפשר להמר כמובן, מי חשב ש, אני חושב שגם האנשים, גם בפרקליטות, אני לא יופתע אם הם הופתעו מהשש שנים שנגזרו, אני לא חושב שהם ציפו לכזה עונש. שש שנים זה המון, אני לא יודע, אי אפשר להחמיר בעונש הזה. אני גם, אגב,
גם לא בטוח שהפרקליטות תגיש ערעור על קלות העונש. הרי כדי להחמיר, הפרקליטות צריכה להגיש ערעור על הקלות, ואני לא מאמין שהם יעשו את זה, זה נשמע לי קצת מוקצן. כן, יש מקום לערעור. אבל אולמרט יצטרך לשקול האם במסגרת הערעור גם לוקח בחשבון את העובדה שאז ייפתחו עוד כל מיני תיקים ששול הזקן... לא בתיק הזה, בתיק הזה הוא יגיש ערעור על ההרשעה, ובהרשעה כבר דיברו על זה ודיברנו על זה בעבר. יש לו קייס, הנושא של החוסר היכולת שלו לחקור את העד מדינה שהלך לעולמות טרם החקירה הנגדית, זה קייס משמעותי במשפט פלילי. לגבי חומרת העונש, בטח שיש מקום לערעור. טוב, בעליון כבר יהיה לו הרכב, אין ספק. אבל בעליון זה באמת ממלכת אי-הוודאות. אני רוצה להגיד שלושה דברים בהמשך למה שגיל אמר. ראשית, לא נכון לנתק בין העניין של דיני הראיות לקביעות נורמטיביות. תפקיד מרכזי, מהותי, של בית המשפט, לא רק לקבוע אשמה של אדם, אלא גם לקבוע נורמות ביחס למעשים מסוימים כאלה ואחרים. שופט לא רק מדבר בלשון יבשה, אומר, נעברה עבירה על פי סעיף 290, כאשר הוא בא ומחליט לתת לאדם עונש מסוים, עבודות שירות, או 3 שנות מאסר, או 10 שנות מאסר, הוא צריך להסביר למה, ובין השאר, יש משמעות גדולה מאוד לקביעות הנורמטיביות הערכיות, ובהחלט לבית משפט יש תפקיד מחנך, כי לא תמיד, או כמעט תמיד, החוק משאיר הרבה מאוד פתחים שאותם בית המשפט ממלא. אני באתי על סיכויי הרשעה. רגע, אנחנו מדברים רגע קודם כל על עניין של קביעות נורמטיביות. כן. עכשיו, לעניין הערעור. נכון, הפרקליטות לא תערער כאן על העונש, ולו מן הטעם שבפני השופט רוזן הם ביקשו את העונש הזה של 6 שנות מאסר. אבל בפרשת הולילנד, אולמרט זוכה באחד הסעיפים. מקבלת שוחד, אומנה, מחמת הספק וכולי. עכשיו, ברמה המשפטית, כתוצאה מהעדות החדשה של שולה זקן, מאוד יכול להיות שהמדינה תבקש לערער על הזיכוי באישום המסוים הזה, ולטעון לראיות חדשות בקשר לזיכוי המסוים בהולילנד. זה בלי קשר לערעור שלהם בפרשות טלנסקי ובלי קשר לחקירה עכשיו במשטרה שיבוש של הליכי המשפט. אז לכן בעניינים האלה בהחלט עלול להיווצר מצב שאפילו לגבי פרשת הולילנד, אם המדינה תגיש ערעור בגלל הזיכוי, תהיה איזושהי החמרה. כן, אני רוצה לשאול אותך, חברת הכנסת יחימוביץ, תראי, אין שמחה לעד. אני גם רואה בקרב אנשים שהיו מתנגדיו החריפים של אולמרט משורה של סיבות פוליטיות, אידיאולוגיות וכן הלאה, אין שמחה לעד כשרואים ראש ממשלה בישראל, אומנם לשעבר, נשלח לכלא. בוודאי שלא. אני גם לא אוהבת את אלה שפתאום מתעוררים עכשיו ומגלים את מצפונם שהיה במרתף במשך הרבה מאוד שנים. הזמן לנהל מערכה ציבורית הוא מול אדם חזק ומושחת, היא דווקא כשהוא בשיא כוחו. ועכשיו אנחנו ברגע צירוף שבו הוא כבר לא בכוחו והוא קיבל את עונשו. כשבאמת, כמו שנאמר כאן ובצדק, המרכיב של הענישה האישית הוא לא המרכיב המרכזי. אם הענישה של העבריין עצמו הייתה נעשית בחדרי חדרים ולא הייתה קשורה לקונטקסט מוסרי וערכי, אז לא הייתה בתועלת. חלק, הסיפור הוא לא רק 6 השנים שנגזרו על אולמרט, ומבחינתי לא, בטח לא עמדתי עם סטופר וספרתי את השנים, אלא המשמעות של זה לחברה הישראלית, הלקח, ההקשר המוסרי, הלקח גם לאנשים שעושים עבירות כאלה, כמו אולמרט, ושוב, גם לציבור, יש כאן סוג של... יש פה גם שאלה מאוד גדולה, איך אדם כזה שבמשך שנים, באמת, היה בטופ של הטופ של המערכת הציבורית והפוליטית, יכול היה להרשות לעצמו, לקחת, לקבל, להעביר, להיות... בין היתר, כי היו הרבה משתפי פעולה ומלחכי פנקה, ואני מזכירה לך שעוד... מהרגע שנבחרתי להיות חברת כנסת, ניהלתי נגדו מערכה ציבורית, למרות שאז המפלגה שלי ישבה איתו בקואליציה, וזה לא היה פשוט, וראיתי את המערכת נכנעת כמו מגדל קלפים לכוח. אגב, ידעת אז עד כמה הוא מעורב במעשה שחיתות? האמת שכן, לא היה צריך להתמחות מיוחדת. מספיק היה לקרוא, למשל, בפרשת מרכז ההשקעות. היה מספיק לקרוא את דוח מבקר המדינה כדי לראות שחור על גבי לבן, עובדה אחרי עובדה. וגם בזמן אמת ראיתי את הניסיון הנואש של זליכה ושל לינדנשטראוס סתם לעשות את תפקידם.
זה חשב, זה מבקר המדינה, ואיך הייתה מערכת מאורגנת שפשוט בצו ראש הממשלה המושחת התארגנה נגדם. היום זה נשמע כאילו מובן מאליו, אבל הרי מה, איך אתה צובר עוד ועוד כוח? כי אתה מוגן, כי יש לך כוח, אתה צובר עוד כוח, ואתה יכול לעשות מעשי שחיתות. לכן להרשעה ולגזר הדין היום יש משמעות. את רואה שהדבר הזה כבר מחלחל למערכת הציבורית? אני לא מדברת על גזר הדין שניתן רק היום, אבל אני מדברת על כל החקירות, ואחר כך המשפט, והכרעת הדין. יש לזה כבר הד בתוך מערכות ציבוריות רחבות? בוודאי. אני חושבת שנבחרי ציבור היום, אם אין להם, להרבה נבחרי ציבור, יש קוד מוסרי פנימי. לחלקים לצערי אין, ויש המון כאלה שהם באמצע. אנחנו שומעים הרבה מאוד את המשפט, נהנתנות היא לא שחיתות. בהקשרים של... אגב, זה נכון, נהנתנות היא תכונה מגונה. למרות שהקו הוא לפחות לדעתי מאוד מאוד דק. לא אכנס לדקויות, תראי, להיות נהנתן זה לא עבירה פלילית, אפשר ליהנות מהחיים, אפשר ליהנות מדברים שעולים כסף, אפשר ליהנות מדברים שלא עולים כסף, ללכת לחוף הים. שאלה הכסף של מי רק. זה מה שחשוב, הכסף של מי. אם זה הכסף שלך אין בעיה, ברגע שזה מתחיל את הכסף של הציבור, אז הנהנתנות היא שחיתות. אתה צודק, זה ברור, אבל אני רק אומרת שנהנתנות לשעצמה היא יכולה להיות מגונה. אני למשל חושבת שנבחרי ציבור צריכים לחיות בתוך עמם ולא יכולים לחיות ב מגדל שן, בין אם זה בקומה 31 ובין אם זה באיזה מפלצת ארכיטקטונית שנראית כמו חייזר שעוד לא נבנתה. אבל אני חושבת שזה חלק מהתביעות שציבור צריך לתבוע מהנבחרים שלו, אבל זה עדיין לא שחיתות. שחיתות היא שחיתות היא שחיתות, היא נראית לעין, לא צריך להיות פרופסור. גם פתאום נהיה נורא מורכב לשמור על החוק כי יש רדיפה. נורא לא מורכב לשמור על החוק. להפך, לדעתי הרבה יותר מסובך כל הזמן לעבור על החוק. לעבור ולהסתיר. מפחד שיתפסו אותך, מה העניין? חברת הכנסת שלי יחימוביץ', תודה רבה לך.